טוב, מתקפת הסייבר הענקית שהגיעה ליותר מ-100 מדינות והצליחה לשתק מערכות גדולות. למרות האזהרות, המתקפה הזו, ללא פיצוצים, ללא אזעקות, אף אחד לא ידע. עדיין נשמעת לרבים כמו תרגיל במחשבים, ולא כמו מלחמה רצינית. אולי היום מי ששמע את ההתייחסות של ראש הממשלה, מבין שמדובר כאן במלחמה של ממש, אבל מתברר שזאת מלחמה, ואולי זהו האיום הגדול ביותר של ימינו. בנושא הזה אני מבקש לשוחח עם דוקטור טל פאבל, מומחה לאיומי אינטרנט וסייבר, אחראי לימודי סייבר במכללה האקדמית תל אביב יפו. שלום לך דוקטור טל פאבל. שלום לך מאור. אני מודה לך על התגובה ציונית העולמת. דברי טעם, אתה לפחות השמעת עד עכשיו. כן, דבר התחלנו טוב, אתה אומר. אני רוצה שנשחק היום במשחק תפקידים. אם אתה מנהל מתקפת סייבר נגד ישראל, מה אתה בדיוק עושה? איפה אתה מנסה לפגוע? הנה, אני הפכתי אותך באבל פיב לעבריין. בבקשה. כן, אז זו באמת, דרך אגב, השאלה, האם זו עבריין, כלומר, האם הגורם שעומד מאחורי המתקפה הספציפית הזאת, זה גורם עברייני או שחקן מדינתי, וזה שני דברים שונים לחלוטין. אם אנחנו מדברים על המקרה הספציפי הזה, שלנו, מסוף השבוע, ככל הנראה שמדובר בגורם אכן, כמו שציינת, עברייני ולא שחקן מדינתי. מהטעם הפשוט, שבמתקפה הזאת, שתכף נרחיב עליה, אנשים התבקשו לשלם כסף כדי לפתוח את המעילה שהושתה על מחשביהם. כלומר, אין פה עניין של ריגול או השמדה של מחשבים, כמו שאנחנו רואים במקרים של מתקפה שמבוצעת על ידי שחקן מדינתי. לא באנו להרוס פה, לרגל פה, אלא בצע כסף טהור. איך אפשר לפגוע במדינות? תראה, הועיל והיום כולנו על כל צד ושל שלנו מרושתים, תלויים במערכות מחשב, הן כבודדים, כאנשים פרטיים, כארגונים, כחברות, כעסקים, כמדינות. על כל דבר שאנחנו נעשה, אנחנו תלויים במערכות תפעול ומערכות מידע. ברגע שאתה מצליח לפגוע בהן, לשבש את הפעילות שלהן, אתה פגעת בחיים פיזיים של מדינה. החל כמו שראינו הסיפור עכשיו עם בתי חולים. בתי חולים אתה יכול לפגוע הן מבחינת מערכות המידע. למה ניתוחים התבצעו, כמו שניתן בבריטניה? סביר מאוד להניח שהרי כל המידע על המטופלים, על הרופאים, על התורנויות, על התרופות, זה דברים שנמצאים במערכות מחשב. מרגע שנעלת את מערכות המחשב הללו, חסמת את הגישה למידע שקיים שם, למי תעניק טיפול? איזה רופאים תזמן? באיזה רופאות תשתמש? אתה לא יכול לתעד את זה, אתה לא יכול לשלוף את הנתונים. זה היבט אחד. כלומר, אני זוכר שפעם היינו כותבים את כל מה שנאמר לנו, ואחרי זה אומרים, בוא נשמור את זה גם במחשב. היו כותבים את זה הרי רק במחשב, את כל העולם אנחנו מנהלים רק במחשב. לגמרי, לגמרי. וההיבט השני, הבעייתי שאפשר לגרום פה נזק, ואתה יודע, הנושא של הרפואה פה זה רק משל ודוגמה, כי הרעש הגדול היה סביב בתי חולים בבריטניה. כן. זה המערכות, לא מערכות המידע רק, זה מערכות תפעוליות, כי מערכות תומכות נשימה, זה מחשב, רנטגן, זה מחשב, הכל זה מחשב. עכשיו, אם יש יכולת להיכנס למערכות המחשב התפעוליות הללו ולשבש את הפעילות שלהן, אתה יכול לגרום נזק לחיים של אנשים, וזה לא בצורך פנטזיה או הגזמה. במאמר מוסגר, בלי להכניס אנשים לפאניקה, אבל זה היה, לפני 7-8 שנים, חוקר אבטחת מידע אמריקאי הצליח להראות, להוכיח, להדגים, להציג שהוא פורץ לקוצב לב ויכול לשלוח פולס חשמלי שאת הסיפה של הזה, אתה יודע, בוא נשאיר למאזינים לנחש לבד. אבל גם קוצבי לב כבר לפני שנים הצליחו להוכיח שאפשר לפרוץ אליהם בכל מה שמשתמע מזה. כלומר, אתה אומר שאפשר לשתק מדינה שלמה, כמו שראינו בסוף שבוע הזה, 100 מדינות, לא שיתקו את כולם, אבל חלקם בלי לשלוח אפילו חייל אחד או טיל אחד. לגמרי. כי החיים האלה הם באמת הופכים חיים שאנחנו תלויים במערכות המחשב. עכשיו באמת תסתכל סביבך, בין אם החיים הפרטיים שלך, בין אם החיים המקצועיים שלך, טלפונים, סלולר. תראה, שבוע שעבר שלא היה וואטסאפ, אז אוקיי, זה היה בשעות הלילה מאוחרות, כמה אנשים באמת הוצרכו לזה. אבל אם האינטרנט ייפול במדינה, אם כספומטים יפלו, רמזורים יפלו, מדינה תושבת. כן. תחשוב מצב שבו בית חולים אין לו חשמל, או אין לו מערכות מחשב.
רק כך את זה ותכפיל את זה עשרות מונים על כמה בתי חולים, על כמה מדינות, אין חשמל. דוקטור טל פאבל, תגידי לי, ישראל יש רשות לאומית להגנת סייבר. אנחנו לא יודעים עליה הרבה, לפחות אנחנו לא יכולים לדבר עליה הרבה. אתה מאמין שבמדינה ידעו להתמודד עם תקיפה בסדר גודל כזה, אם וכאשר, אני מבין שאתמול אנחנו ניצלנו בין השאר בגלל השבת. כן. מה אתה אומר? ככה, קודם כל, האם באמת יש גופים בישראל, כמו במקומות אחרים בעולם, שאמונים על הבטחה קיברנטית? אכן. האם עושים את כל אשר לאל ידם כדי להגן עלינו, החל ברמת הפרט וקלה ברמת המדינה? ברור. עם זאת, א', כמו שאתה יודע, כוחות הביטחון לא יכולים להגן בצורה הרמטית מפני פיגועים כאלה ואחרים, והרי רק אתמול היה בשער שכם כמדומני דקירה. אין הגנה מוחלטת מפני פיגועים פיזיים, כן. כך גם לא יכולה להיות הגנה מוחלטת מפני פיגועים קיברנטיים שכאלה. על אחת כמה וכמה, שבמרחב הזה התפקיד שלך ושלי, משתמש הקצה, הוא הרבה יותר מהותי לטעמי. למה? כיוון שאחת הטענות שמדברות לגבי התקפה הזאת היא שהיו כל מיני עדכונים של מייקרוסופט שהם שחררו במרץ, וכל מיני ארגונים כאלה ואחרים לא התמיעו את העדכונים הללו, ובכך אם הם היו מתקנים את העדכונים, חלק מהנזק היה מתייתר או מבוטל. אולם, צריך לראות באמת את ההמלצות של אותו ארצה רשות להגנת הסייבר שפרסמו. אחת מההמלצות או כמה מההמלצות הם דיברו מפורשות על כך שלא לפתוח קישורים שאנחנו לא מכירים, לא לפתוח מיילים שאנחנו לא מכירים, לא לפתוח קבצים שאנחנו לא מכירים, אפילו בהודעות וואטסאפ, אפילו ב-SMS'ים. אני רואה לנגד עיניי הערה מספר 4 שלהם, יש להתקן אנטיביוס ומערכות הבטחה נוספות לגרסה התקנית, אין לפתוח מייל שנשלח ממקור לא מזוהה, אין לפתוח קובץ כן, ממקור לא מזוהה. כן, ואחת הבעיות המרכזיות היא שאנשים כן פותחים, הם מתפתים והם פותחים. תראה, אני רוצה משהו לקראת סיום, לשאול אותך משהו תטריד. אם באמת יכולים לפרוץ לכל מחשב, לכל אתר מובטח, ראינו את זה בסוף שבוע, אז אולי כדאי שאת הכסף, ויש לי הרבה כסף, כמו שאתה בטח יודע, אולי אנחנו נחזור לשמור מתחת לבלטות, או נחזור לשלוח מכתבים אישיים, כלומר, או שאני סתם בהיסטריה. אתה יודע, זה נורא מעניין, כיוון שאישית, אני כבר חשבתי על זה והתבטאתי בסוגיה הזאת לא פעם, שלאור כל ההדלפות של מידע, עד לכדי מצב שבאמת מידע רב דולף, א' נאסף, ב' נשמר וג' דולף עלינו מגורמים שונים, ואנחנו רואים את האימיילים של הילרי קלינטון ואת האימיילים של מקרון ומידע אישי, כן. ממקומות שונים, המון מידע נשמר אבל דולף. יכול להיות, או אני צופה שבעתיד הקרוב כל מיני מונחים אנחנו נצטרך להגדיר אותם מחדש. הבנתי. מה זה פרטי, מה זה סודי, מה זה צנזורה, מה זה צו פרסום, כן. פרסום. אבל גם, מילה אחרונה, גם דברים כמו מה זה האובליגו שלנו, מה זה התיק הרפואי שלנו, מה זה חיסיון רפואי. וזה דרך אגב די מתכתב עם מה שאמרת, לדעתי אולי אנחנו נגיע בעתיד הכזה, או בעתיד הקרוב אולי, כן. במידה כזאת או אחרת, לזה שאנחנו אולי ננהל את המידע שלנו, אנחנו ננהל את התיק הרפואי שלנו, נשמור אותו, ואם אתה הולך לקופת חולים חלילה וחס, אז אתה מביא את הנתונים שלך או מציג אותם בצורה כזאת או אחרת דיגיטלית, מממשק אותם למערכות... זה מאוד מעניין מה שאתה אומר, כן, יש סיכוי גדול מאוד שאנחנו פשוט... הניהול של המידע יעבור אלינו, כיוון שממילא כשזה נשמר במקומות אחרים זה דולף. כן. אז אולי חלק מזה יעבור לניהול שלנו. אנחנו ננהל, ברגע שאנחנו נזדקק לפרטים הללו, אנחנו פשוט נביא את הפרטים הללו. לגמרי, כן. בהחלט, דוקטור טל פאבל, מומחה ליומי אינטרנט וסייבר, אחראי לימודי סייבר במכללה האקדמית בתל אביב. אני מאוד מודה לך על השיחה הזאת. תודה.